סיפור על המימד החמישי מאת אולגה ברדה. המעבר קרה בקלות ובמהירות, אפילו לא שמתי לב איך מצאתי את עצמי במימד החמישי. התקבלתי בחיבוקים משמחים כמו בן משפחה אהוב ואוהב. הופתעתי לטובה שכל התושבים נראים צעירים מאוד. בהתחלה הציעו לי ריפוי גוף. הסכמתי. שום דבר לא יכול לקרות בלי הסכמתי והברכה הכללית שלי בעולם הזה. זה היה כאילו אני שוכבת, אבל למעשה הגוף שלי היה תלוי באוויר במצב אופקי. הרגשתי אלפי נגיעות בבת אחת, למרות שאף אחד לא נגע בי. כולם תלויים ברגליים מסוכלות, יצרו מעגל והסתכלו עליי במבטים מלאי אהבה. התרחצתי באנרגיות האלה. התחושות היו מאוד נעימות. זה היה כאילו משהו בתוכי משתפשף, נמתח, נסחט, מתנער ומעקצץ. הרגשתי שהגוף שלי נמס. תחושה של רגיעה מוחלטת ובו זמנית כוח עצום. הגוף נעשה רזה, בכושר, צעיר ויפה. ואז התבקשתי לבחור בגדים. בחרתי בסמלה עשויה עלי כותרת של ורדים. צבע יפה וניחוח של ורדים. וואו, איזה סמלה מהממת. את הסמלה הזו אין צורך לאחסן בארון, לחבס או לגייץ. את פשוט משאירה אותה בדשא, מתחת לעץ, ויוצרת לעצמך אחת חדשה מעלי כותרת של פרחים אחרים. אחד התושבים הוותיקים ביותר של הפלנטה בירך אותי על המעבר למימד החמישי, וסיפר לי איך כולם מחכים לי ועוזרים לי בתהליך הזה. אורגון, זה היה שמו. לא דיבר בקול, הוא שלח מחשבות, והמחשבות הללו נשמעו לי ולכל האנשים הנוצצים סביבי. במימד החמישי אין צלילים של העולם הטכנוקרטי, אפילו לא קולות אנושיים. אפשר לשמוע ציפורים שרות, פלגי נחלים, קולות הגלישה ורשרוש העלים. הצלילים האלה נעימים לאוזן ומרגיעים. אורגון הכיר לי את עמית. עמית הוא גבר הנראה כבן 30, למרות שבמציאות הוא הרבה יותר מבוגר. הוא פשוט נראה צעיר מאוד, כמו כל תושבי כדור הארץ במימד החמישי, עם עיניים כחולות ושיער בלונדיני. מבטו מקרין אור ואהבה. חיבבתי אותו מיד. עמית הפך להיות המדריך והעוזר שלי, מנטור בעולם החדש. עמית הזמין אותי לטייל בגן. כדור הארץ כולו הוא גן אחד גדול עם הרבה עצים, שיחים, פרחים וצמחים שונים. עצי פרי שלטו, עצי פרי פרחו והניבו פרי בו זמנית. שאלתי נפשית במחשבה את עמית, איך זה? הוא הסביר לי שמזג האוויר כאן הוא כמו סוף האביב ותחילת הסתיו. הכל פורח ונושא פרי. כל תושב בכדור הארץ הוא מקור לאור וחום, לכן מזג האוויר הוא כזה. ביקשתי רשות לנסות את הפירות, עמית חייך, והבנתי שאני יכולה לאכול הכל. בחרתי תפוח אדום ויפה וניסיתי אותו. איזה טעם, פשוט הייתי עמומה מהטעם. אלפי גוונים של חמוץ מתוק ועוד משהו. מה שהדהים אותי זה שהתפוח לא היה קשה מדי, אבל גם לא רך מדי. אחר כך ניסיתי גם אפרסק, שזיף, בננה, מישמיש, דובדבן מתוק, אגס, תאנה ואפרסמון. כל הפירות היו דומים ושונים בו זמנית. הם היו בגרסה משופרת. לאפרסק למשל לא היה אור מחוספס, והפרסמון לא היה דביק מדי. פתאום זה התחבר לי. הרבבתי כל כך הרבה פירות בבת אחת, מה שאומר שאני אצטרך ללכת לשירותים בקרוב, ועדיין לא ראיתי אסלה אחת, מה לעשות? עמית הסביר לי שהפירות ניתנים לעיכול ב100%, ולכן לא יהיה בזבוז. מה לגבי שתן? שמתי לב שאף אחד לא שתה את המים בכוונה, למרות שהיו הרבה מקורות של מי מעיינות נקיים בסביבה.
ושימי לב לאוויר, הציע לי עמית. לקחתי נשימה והבנתי שהאוויר הזה ניתן לשתייה. הוא מעט סמיך וטעים מאוד, מלא בריח של עשבי טיבול והפרחים וגם אבקת פרחים. אז בגלל זה כמעט ואף אחד לא אוכל פירות, אנשים מתמלאים באוויר בלבד. כן, ענה עמית, וגם אמריתה. בואי נלך, אני מזמין אותך לארוחת צהריים. עברנו מיד לקרחת יער גדולה, שבה התאספו רבים מתושבי כדור הארץ, כולם התיישבו בכמה מעגלים, ואנחנו הצטרפנו אליהם. כופפו את קצה הלשון לכיוון גג הלסת, ומצאו שם שקע קטן. עמית העביר לי את ההוראה הזו במחשבה. עשיתי את מה שהוא אמר לי, החזקנו ידיים וכולנו ביחד התחלנו לשיר את צליל האום. בפה סגור. לאחר זמן מה, הפה שלי התמלא בנוזל נעים וטעים מאוד. היו לו כל הטעמים שאי פעם ניסיתי. מחם ועד מתוק. זה היה טעים במיוחד. ישבנו ככה הרבה זמן. אמריתה התמוססה בהדרגה בפה. כל הגוף היה מלא בכוח ושמחה. האנרגיה עלתה על גדותיה. ממש רציתי ליהנות. עמית הציע לי ללכת לשחות בים. עברנו לים וצללתי בשמחה למים החמים. איזה אושר, איזה תענוג. הייתי עמומה מהרגשות של שמחה. שחינו, צללנו, קפצנו מהמים כמו דולפינים וצללנו עד התחתית. השמחה שלנו משכה דולפינים. הדולפינים, לאחר שביקשו רשות, הצטרפו לתעלולנו. פתאום הבנתי שאני מבינה את שפת הדולפינים. אחרי הרחצה עמית הציע לי סמלה עשויה אור. בחרתי לבן בוהק. רוב תושבי כדור הארץ לבשו בגדים כאלה, אם כי נמצאו גם גוונים אחרים של בגדים. הרגשתי שכבר היה צורך להיות ערב, אבל עדיין היה אור. עמית הסביר לי שאין כאן לילה כפי שאנו מכירים, אבל אפשר ליצור חושך על ידי הפניית האור פנימה. אם אני מרגישה צורך לנוח, לישון או סתם רוצה להיות לבד, אני יכולה ליצור סוג של כדור. ראיתי הרבה כדורים, ספרות. הם היו תלויים פה ושם באוויר, על עצים, מעל המים, כמו כדורים על עץ המולד. עמית הראה לי איך הוא עושה את זה. והוא גם הראה לי שבתוך הכדור אני יכולה ליצור לעצמי הכל, ממש כמו בבית, מיטה, ספה, כורסה, אמבטיה. אנשים באזורים האלה בעיקר עושים מדיטציה. כשאני באזור הזה, אף אחד לא יפריע לי. ולאן הולכים הכדורים אחרי שאנשים עוזבים אותם? שאלתי את עמית. אנחנו מפרקים אותם שוב למולקולות ואטומים. כמה נפלא. זה כל כך פשוט. יצרתי אותו ממולקולות, אז פירקתי אותו למולקולות. ואת לא צריכה לנקות שום דבר, לשאוב אבק או לשטוף רצפות. יצרתי לעצמי כדור של 3 חדרים עם חדר שינה, שבו יש מיטת הפריון, תמיד חלמתי עליה, סאונה ובריכה עם ג'קוזי. איזו ילדה נהדרת אני. בניתי את זה בניסיון הראשון שלי, ואני תוהה איך אני הולכת לפזר את כל זה בבוקר, והבוקר מתחיל כשקמים. התמוססתי בקלות את הכדור, וחשבתי איך אוכל לפגוש את עמית. דמיינתי אותו והוא הופיע. איך ידעת שאני רוצה לראות אותך? לא התקשרתי אליך. אבל דמיינת אותי בראש שלך, וזה כמו שיחת טלפון. קראתי את מחשבותייך,
ועברתי לכאן, אלייך. דמיון ומחשבה הם כמו טלפון. סביר להניח שלא צריך טלפון הנייד בכלל. הכל קורה בלי טלפון בעזרת מחשבה. לאחר מדיטציה וארוחת בוקר משותפת של שירת שוב התמלאנו אמריתה במשך כל היום. היום אני עצמי כבר השתתפתי במעגל הריפוי. מאוד הוקסמתי מזה והחלטתי בעצמי שזה מה שאני אעשה כל היום. עמית הראה לי את האימון שלו. הוא היה מאמן בסגנון דומה לצ'יקונג. היו לו תלמידים רבים, חסידים, ביניהם ילדים רבים. ניסיתי גם לעשות את התנועות האלה תוך כדי סיבוב באוויר. תחושות של אושר מילאו את גופי. זה היה כמו ריפוי. רק שם קיבלתי את האושר הזה מכל מעגל המרפאים, וכאן אני עצמי עוררתי את אותה תחושה בעצמי. התעניינתי מאיפה הגיעו הילדים. עמית אמר לי שיש נשמות שמבקשות ליצור להם גופים חדשים, ואז המועצה הפלנטרית מחליטה בנושא הזה. המעוניינים להקים משפחה עוברים טקס של הרמוניזציה, שכן רמת המודעות בקרב התושבים שונה בעשיריות ומאיות אחוזים. במהלך הטקס, הגבר והאישה כביכול מותאמים זה לזה, כך שתהיה הרמוניה מלאה והבנה הדדית. הם לוקחים אחריות על נשמה חדשה שמגיעה מהמימדים הנמוכים ומלווים אותה עד שהוא או היא מגיעים לבגרות ולמודעות גבוהה. יש צורך לעזור לנשמה החדשה להגיע לרמת המודעות של ההורים, ללמד כל מה שהם עצמם יכולים לעשות ולדעת. ואיך יוצרים את הגוף החדש הזה? שאלתי את עמית. הוא צחק. אותו דבר כמו קודם, את יודעת איך. הוא נגע בקצות השיער שלי בידו, ואושר אורגזמי התפשט בכל גופי. האם הלידה זהה? לידה מתבצעת בבריכה. הם חסרי כאב לחלוטין. אישה חובה את ההנאה הגדולה ביותר במהלך הלידה. מספר אורגזמות בו זמנית. למשפחות מותר להחזיק כדורים, ספרות קבועות. כדורים יכולים להיות על היבשה ועל המים. אפשר לעשות כניסה לדולפינים במים, אז הם יעזרו בלידה וישחקו עם הילדים ויעזרו בגידולם. בגן הילדים יכולים לקיים אינטראקציה עם כל בעלי החיים. אין לנו חיות או נחשים טורפים. על ידי תקשורת עם בעלי חיים, ילדים מתחילים מיד להבין את שפתם ולהרגיש תחושת אחדות עם העולם החי. הילד עושה לעצמו רק מה שהוא עצמו רוצה לקבל. ילדים לומדים איפה שהם רוצים. הם בוחרים בעצמם. לכל תושב כדור הארץ יש מה ללמוד. גם נשמות מתרבויות גבוהות מגיעות אלינו, וכולם הולכים להרצאות החינוכיות האלה. נשמות שהגיעו לרמה השישית של תנודות, יכולות לעבור למימד השישי. אז שינוי המימדים, שהוא מוות, הוא אירוע שכיח עבורנו. עמית הזמין אותי ללכת להופעה. הקרחת יער הגדולה הייתה מלאה בתושבי כדור הארץ. היום נאם אורגון, זקן המשפחה. הוא עמד על גבעה קטנה, עצם את עיניו והרים את ידיו כמו מנצח. ופתאום התחילה תזמורת בלתי נראית לנגן מוזיקה יפה. זו המוזיקה של הנשמה שלו. שמעתי את המחשבה של עמית. אורגון ניצח על תזמורת בלתי נראית, וצלילים לפעמים דעכו ולפעמים התחזקו.
זיהיתי את הגיטרה, הכינור, החליל, המוזיקה חדרה לגוף. כל הגוף רטט ברעד, עדין ודמעות הופיעו בעיניי. הנשמה פגשה את הנשמה. הרגשתי את הנשמה שלי רועדת מרוב עונג. כמה זה היה תואם איתי עם הנשמה שלי. לפתע נעצרה המוזיקה. ציפיתי למחיאות כפיים סוערות, אבל לא, היה שקט מוחלט. רק החלל השתנה, הכל זער אפילו יותר. כל הנוכחים כיוונו את כפות ידיהם לעבר אורגון, ואנרגיות של הכרת תודה זרחו מהם. התרשמתי, סוג של אנרגיה חדשה מילאה אותי. רציתי להיות לבד. עמית ששמע את מחשבותיי, השאיר אותי לבד. יצרתי במהירות כדור, הפעם בלי סלסולים. רק כדור עם כוכבים וזהו. פשוט שכבתי שם ונהניתי מהנקודות האור האלה בכדור. למעשה אלה היו חורים בכדור שדרכם חדר האור, אבל הכנתי לעצמי קבוצת כוכבים בצורת עכבר, חתול, כרוב, גזר, ופשוט נהניתי. המוזיקה של הנשמה של אורגון עדיין נשמעה בתוכי. למחרת עמית הציע לי נסיעה ברכבת החשמלית. קשה היה לקרוא לזה חשמלית, אבל זו באמת המילה היחידה שמתארת את החפץ הזה. עמית הסביר לי שעם הובלה זו נוכל לנסוע בכל מימד, נמוך יותר בבטיחות. אף אחד לא יראה אותנו, אבל אנחנו נראה הכל ואת כולם. החשמלית היא הגנה אמינה בפני כל ההפתעות. לאן תרצי ללכת? שאל אותי עמית. האם אני יכולה ללכת למימד שממנו באתי? אני רוצה לראות מה השתנה שם. עלינו על החשמלית הזו, התכוונתי למימד השלישי של דואליות, ומיד מצאנו את עצמנו בעולם המוכר לי. בתים, גורדי שחקים, עדי פליטה, מכוניות שמתרוצצות הלוך ושוב. בשביל מה? מבחוץ חוסר התכלית של ההתרוצצות והמהומה הזו הפכה כל כך ברורה. לאן המכונית הזו נוסעת? לוקחת נוסע לעבודה, אדם תופס מקום אחד ועוד 4 מקומות ריקים. למה לשרוף כל כך הרבה בנזין וליצור כל כך הרבה פליטה דרך כדי להעביר אדם אחד מבית אחד למשנהו? ומה האדם הזה עושה בעבודה שלו? הוא יוצר במחשבות תוכנית לשלוט באנשים כמוהו כדי להעסיק אותם. כל האנשים חייבים להיות עסוקים בעבודה. כל כך הרבה זבל ולכלוך נוצר מסיבה זו כדי שמישהו ינקה את הכל. ובמימד השם אין זבל בכלל. זה לא נוצר. במימד השלישי נוצר כל כך הרבה מזון מלאכותי שהוא מזהם את גוף האדם. כאשר הגוף אינו יכול להתמודד עם הסרת הלכלוך הזה, אדם חולה והולך לרופא, אשר חותך את האיבר החולה ומכריז על האדם בריא. אבל האם אדם נכה ובריא? אנשים נמצאים כל הזמן בלחץ, וזה גורם להם למצב רוח רע ודיכאון. הם אוכלים את המצבים האלה עם אוכל טעים אך לא בריא, שוטפים אותו עם משקאות המעיבים על דעתם, ולזמן מה הם שוכחים מכל מה שקורה בחייהם. במימד החמישי אין רופאים ובתי חולים, כל האנשים בריאים. במימד השלישי אנשים קונים פריטים שונים כדי לבדר את עצמם, אבל גם זה לא מביא להם שמחה ואהבה. הם שכחו איך לאהוב. במימד החמישי כל האנשים נמצאים במצב של שמחה ואהבה מתמדת. עמית הקשיב בתשומת לב לסיפור שלי וצפה במתרחש, והפנים הנאות המחייכות תמיד.
ההפך, הוא ממוקד. שמעתי את הרצון שלו לעזור לאנשים האלה, להתעורר ולחוש אהבה ואושר אלוהי. אנחנו עדיין לא מוכנים לעבודה כה רצינית, אמר עמית. בואי נחזור הביתה ונציע במועצה הפלנטרית לפתור את הנושא הזה. איך לעזור לבני כדור הארץ במימד השלישי לעשות שינויים. חזרנו למימד החמישי ומצאנו את עצמנו באולם קולנוע לצפות בסיפור גלגול הנשמה של אחד התושבים. הוא הגיע מהצד השני של היקום, אז הניסיון שלו היה חדש עבורי. לא יכולתי אפילו לדמיין את זה. שם הם גידלו גופים אנושיים מקריסטלים. הגופות היו שקופות ושבריריות, אבל הם העבירו את האור היטב והיה להם בהירות גבוהה. בהירות מודעת ושמחה עזרו להם להשתפר מהר יותר ולהגיע למימד החמישי. צפינו בכמה סרטים מסעם של הנשמות האחרות. יתר על כן לא היה מסך. ההולוגרמה פשוט הייתה בחלל שלפנינו, והקריין נוצר על ידי המחבר עצמו במחשבותיו שלו. אני עסוק במחשבות של עזרה למימד השלישי. התעלפתי ממש על הדשא ליד עמית. התעוררתי בכדור יפהפה עם פעמונים וקטורת. עמית הוא זה שיצר עבורי את הכדור הזה. במועצה הפלנטרית היא נענתה לבקשתנו שהנושא הזה יטופל כבר זמן רב. אך עד כה שום דבר לא עזר ורק מעטים מתעוררים, מעלים את הרעידות ועוברים למימד החמישי. אם יש לנו הצעות חדשות, בבקשה, המועצה הפלנטרית מוכנה לשקול אותן. הצעתי לשלוח את הסיפור שלי, סיפור איך חציתי וחיה במימד החמישי. כמה מופלא כאן, ואז רבים ירצו לבוא לכאן. וברגע שהם יעברו לרטט של אחדות, שמחה, אושר ואהבה ללא תנאי, התכווננו למימד החמישי, הכל יקרה. האם הם יאמינו? מי שצריך יאמין. אנחנו מחכים לכם יקרים, במשפחת המימד החמישי, באהבה.